אדוני היושב-ראש, תודה, חברי חברי הכנסת, אני מנמקת הצעת אי-אמון בשם סיעות מרצ ויהדות התורה. אנחנו מביעים אי-אמון בממשלה כי הממשלה הזו משתוללת ואין מי שיעצור אותה, והכנסת מפגעת בדמוקרטיה. הכנסת שהייתה צריכה להיות המעוז, המגן, המבצר את זכויות האדם והגנה על הדמוקרטיה, הופכת להיות זו שמפגעת בדמוקרטיה הישראלית. תראו מה קורה כאן בממשלת ישראל, חברי חברי הכנסת. בזמן שיאיר לפיד וחברי הכנסת של יש עתיד משחקים בכל מיני איומי סרק ובתחזיק אותי, והם מחפשים כותרות בעיתונים כדי לבלום את הנפילה בסקרים, מי שבעצם מנהל את הממשלה הזאת אלה המתנחלים של הבית היהודי, החבורה האנטי-דמוקרטית של ישראל ביתנו והקיצוניים המסיתים של הליכוד, שכל מה שמעניין, ככה לפעמים יש לי תחושה שמה שמעניין אותם זה שהמדינה שלנו פה תעלה בלהבות. וכשאנחנו בודקים אם יש עתיד, מה קורה, אז מסבירים לנו שהם יושבים בממשלה כי פוליטיקה זה משחק של פשרות. אז אני רוצה, חברי חברי הכנסת, לקרוא בפניכם פסקה שנכתבה לפני שנה. נחשו, חברי חברי הכנסת, מי כתב את הפסקה, לא אתה, השר בנט, מי כתב את הפסקה הזאת. אני מצטטת: הם הרי לא יקצצו לחרדים, הם לא יקצצו למתנחלים, הם גם לא יקצצו לוועדים הגדולים, הם לא יקצצו לאף אחד מהסקטורים, מהמגזרים, מקבוצות האינטרסים ומאלה שהתפקדו אליהם למפלגה. אני ממשיכה בציטוט: הם תמיד ידברו על זה, הם תמיד יעשו קולות כאילו הפעם הם מתכוונים ברצינות, ואז ברגע האמת הם יתכנסו בחדרים האחוריים של הפוליטיקה הישראלית הישנה, וכשהם יצאו משם אנחנו נגלה ששוב, גם הפעם, מי שמשלם את החשבונות הוא מעמד הביניים הישראלי. סוף ציטוט. חברי חברי הכנסת, אמר את זה לא אחר משר האוצר יאיר לפיד. רק לפני שנה הוא אמר את זה, הוא כתב את זה ליתר דיוק. אותו שר אוצר שרק הבוקר הודיע שבעצם שוב, מתוך הסכם שהיה עם הבית היהודי, הם לא יקצצו בתקציב הישיבות. ונחשו מה קרה למי שהבטיח שהוא יקצץ את תקציב הביטחון? גם היום הגדילו שוב בכמה מיליארדים את תקציב הביטחון. חברי חברי הכנסת, אז בפוליטיקה הישנה ובפוליטיקה החדשה, חברי חברי הכנסת, כנראה שאין שוב הבדל. והם מסבירים לנו ביש עתיד, עוד פעם הם מסבירים לנו שפוליטיקה זה משחק של פשרות. ואני שואלת אתכם, מה בדיוק קיבלה יש עתיד תמורת התמיכה העיוורת שלה בממשלה שמוליכה לחיסול של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית? שימו לב באלה חוקים תמכה יש עתיד ושאר חברי הקואליציה הזו: בחוק ההסתננות, מתכוונת לתמוך בחוק העמותות, בחוק פראוור. ומה קיבלה יש עתיד בתמורה? שימו לב: הבטחה לוועדה שתבחן את הפתרון לשוויון בנטל, או איזו תמיכה מעורפלת ומסויגת בחוק של חצי נקודת מס עבור זוגות חד-מיניים, שגם היא נתונה לגחמות של נפתלי בנט ואיילת שקד, ושימוש בזכות הווטו שיאיר לפיד נתן לנפתלי בנט בממשלה הזו. חברי חברי הכנסת, בזמן ששר האוצר נכנס לעוד קרב עם הפסד ידוע מראש מול ראש הממשלה נתניהו על איזו מפלגה תקבל את תפקיד יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, ממשלת נתניהו יוצאת למלחמה נגד העקרונות הבסיסיים ביותר של מדינה דמוקרטית. ומה שמדאיג אותי זה שאזרחי מדינת ישראל הם כבר מזמן לא הריבון במדינה הזאת. אזרחי מדינת ישראל, חברות וחברים, רוצים הסדר מדיני ומשא ומתן אמיתי, לא כזה של משיכת זמן מול אמריקאים. אזרחי ישראל רוצים לחיות במדינה חופשית ומתקדמת. אזרחי ישראל רוצים שההון יחולק גם למעמד הביניים ולא יהיה כולו בידי טייקונים ואלפיון העליון, ומאמינים שזכותו של כל אדם במדינה היא לרשת ביטחון חברתית ולחיים בכבוד. ואני מעריכה שאם היו בודקים את זה,
היו רואים שאזרחי ישראל גם רוצים הפרדת הדת מהמדינה ושוויון זכויות לקהילה הלהט"בית, והם רוצים בעיקר שהמדינה תחזור ותשקיע בהם בחינוך, בפיתוח, ביצירת מקומות עבודה, בפתרונות לבעיית מחירי הדיור גם בתוך הקו הירוק ולא רק בהתנחלויות. ואיפה עומד ראש הממשלה בכל הנושאים האלה? על מה ראש הממשלה מדבר בשבועות האחרונים? שימו לב, למה הוא מתעקש לדבר איתנו רק על איראן, שואה, איראן, רוחני, אנטישמי, מסוכן, ולקינוח עוד פעם איראן? למה ראש הממשלה לא אומר לנו בכנות האם הוא מאמין בפתרון שתי המדינות, והאם יש לו תוכנית אמיתית לבעיית הדיור? ולמה, למען השם, אחוז כל כך גבוה מהתחלות הבנייה מתרכז בהתנחלויות, כשברור שיצטרכו לפנות אותם? ובכלל, קראנו לו כאן בשבוע שעבר, ביבי צא מהארון. מתי הוא יגיד את דעתו בנושא הקהילה הלהט"בית? ובכלל, אם הוא יגיד לנו אם יש לו איזו תוכנית כלכלית אמיתית, ואולי גם הוא יגיד לנו בהזדמנות זו מה הוא חושב על נישואים אזרחיים? אבל חברי חברי הכנסת, אל תבלבלו את ראש הממשלה נתניהו בשאלות האלה. מה שעושה ראש הממשלה נתניהו, למי שראה גם את ועידת הליכוד, הוא עסוק כל היום בלוליינות פוליטית כדי לשרוד מול עסקני הליכוד. ומה עושה הממשלה שלו בינתיים, ממשלת נתניהו, שזו הסיבה שבגינה אנחנו מציעים אי-אמון בממשלה? בדיוק ההפך ממה שהציבור היה רוצה. ממשלת נתניהו לוקחת את הכסף שלנו ומעבירה אותו לחטיבה להתיישבות ושורפת אותו בכל מיני הרפתקאות משיחיות של מתנחלים מעבר לקו הירוק, ועל הדרך גם מובילה אותנו לבידוד בינלאומי ולתסיסה שיכולה להיגמר בעוד אינתיפאדה. הממשלה הזו שוחקת שוב ושוב את מעמד הביניים ונכנעת פעם אחר פעם לאיומים של בעלי ההון. היא מפקירה את שירותי הרווחה, היא מחסלת את הדיור הציבורי. ולאחרונה אנחנו רואים יוזמה חדשה מבית היוצר של איילת שקד ורוברט אילטוב. הממשלה הזו גם פתחה במלחמה נגד ארגוני החברה האזרחית. כל מי שמעז לבקר את השלטון, מאיימים עליו. מאיימים עליו שיסתמו לו את הפה, ציד מכשפות מודרני. ואיך יסתמו לו את הפה? יצטרכו למסות את העמותה. הוא לא יוכל לגייס, אף ארגון לא יוכל לגייס יותר מ-20,000 שקל. מה המשמעות של זה? שארגוני החברה האזרחית שלא מתיישרים עם הקו הרשמי של השלטון יצטרכו להיסגר, כי זה לא מתאים לנפתלי בנט ולאיילת שקד. ושמעתי מה היה לשר בנט להגיד על העמותות. וכמובן זה יהיה בתמיכה של יש עתיד, כי הם מכשירים כל שרץ. שרץ של דה-לגיטימציה שהפך כבר מזמן לעניין של שגרה. חברי חברי הכנסת, ואם אני צריכה לזכור עוד איך כנסת ישראל, שכמו שאמרתי קודם, אמורה להיות זו שמגינה על הדמוקרטיה הישראלית, היא המפגעת הראשית היום בארגוני החברה האזרחית, באזרחים, באזרחי ישראל הערבים. אנחנו ראינו רק לפני כמה זמן איך השר אהרונוביץ', השר לביטחון פנים, הסביר לנו שבכלל ארגוני החברה האזרחית הם אלה שמונעים ממנו ולא מאפשרים לו להילחם בפשיעה המאורגנת, כי הם מתנגדים לשימוש במעצרים מנהליים. זה השר לביטחון פנים. וראינו את כל תקופות המעצר הדרקוניות והלא מידתיות ששלחו אליהם מפגינים שמחו נגד חוק פראוור, באותה הפגנה שבה המשטרה החליטה גם לפגע בחופש העיתונות וביקשה מהעיתונאים ומהצלמים להעביר אליה תמונות מהאירוע. מישהו קצת התבלבל כאן. מישהו קצת לא מבין איך מתנהלת מדינה מתוקנת. והדבר החמור ביותר שהיה כאן בשבוע האחרון זו החלטה של הכנסת הזו להעביר את החוק הדרקוני, את החוק הבזוי, חוק ההסתננות, שמאפשר לכלוא אנשים ללא משפט ומבלי לבדוק בכלל את בקשות המקלט שלהם. אני רוצה להגיד, חברי חברי הכנסת, שאני גאה בחברי סיעתי, סיעת מרצ, שהצטרפו למאבק של אנשים שמבקשים לשים אותם במה שנקרא מתקן שהייה פתוח, שם מכובס, לכלא. ואני שואלת אתכם, זו דמוקרטיה? זו דמוקרטיה, חברי חברי הכנסת? כל הדיבורים האלה שאנחנו שומעים כאן מהכנסת,
כל הדיבורים האלה "זו דמוקרטיה" ולכל האמירות האלה עלו כאן חברי כנסת, שיקרו אותנו בשקרים על חוק ההסתננות, הסיתו את תושבי דרום תל-אביב נגד אותם מבקשי מקלט מבלי שאפילו בודקים באופן פרטני, מתייחסים לכולם באופן קולקטיבי כאילו מדובר כאן באיזה סכנה שמהלכת על קיומנו. חברי חברי הכנסת, לאמירות האלה יש השלכה על הציבור. ראינו איך ההסתה הזו באה לידי ביטוי כשאדם מוסד שפך כוס תה על חבר הכנסת אחמד טיבי. כולנו שמענו על אוהדי בית"ר ירושלים שקראו ספר קוראן במהלך משחק כדורגל. איפה ראש הממשלה? איפה שר האוצר של הפוליטיקה החדשה? חברי חברי הכנסת, אני רוצה לסיום. אני קוראת לכם להפסיק ולשתוק ולעמוד מהצד. אני יודעת שחלקכם חושבים שמוטב לחיות במדינה דמוקרטית, עם חברה פתוחה, פלורליסטית, סובלנית ורב-גונית, שוחרת שלום, צדק ושוויון. משום שחברי חברי הכנסת, בחברה הפתוחה אין לאף אדם, גוף או ארגון מונופול על האמת כדבריו המחכימים של קארל פופר. ואני יודעת שחלקכם מאמינים שלזכות אין מין ולאמת אין צבע כדבריו של פרידריק דאגלס. ואני יודעת שגם אתם חושבים שארץ אינה ניכרת רק במעשיה, אלא גם במה שהיא מוכנה לשאת כדבריו של קורט טוכולסקי החקוקים על קירות יד ושם. ואני קוראת לכם מכאן, תפסיקו לשתוק, אין לכם פריבילגיה לעמוד מהצד, תצטרפו אלינו, תעזרו לנו לבלום את ההשתוללות הזו של הממשלה. ואם אנחנו לא רוצים שהרוע ינצח, אסור לנו ואסור לכם, חברי חברי הכנסת, להמשיך לעמוד בצד ולשתוק. צריך להצביע אי-אמון בממשלה האנטי-דמוקרטית הזו. תודה רבה. תודה לחברת הכנסת זהבה גלאון, אשר נימקה הצעת אי-אמון מטעם הסיעות מרצ יהדות התורה. ואני מזמין את חבר הכנסת חנא סוויד לנמק הצעת אי-אמון מטעם הסיעות חד"ש, רע"ם-תע"ל-מד"ע ובל"ד: כישלון הממשלה בתחום המדיני והכלכלי-חברתי. המועמד להרכיב את הממשלה הוא חבר הכנסת מוחמד ברכה. בבקשה, אדוני. אדוני היושב-ראש, רבותי חברי הכנסת, אנחנו מציעים להביע אי-אמון בממשלה.